אדום החזה. בבוקר ראיתי בגינה ציפור שיר קטנטנה, טיקיק ציצי, טיקיק ציצי. חזה וגרונה אדומים, כצבע חלודה אדומים. בכנפיה פס קצר, צהבהב יפה וצער. מקורה החרותי, קצר, חזק, חום זיתי. בו תופסת חרקים, חיפושיות ונמלים, אל ביתנה הלבנה, הנפוחה השמנמנה. הנקבה בונה קינה, דמוי ספל מזרדים. מטילה בו את ביציה, לדגירה ימים רבים. הזכר נשבע לזוגתו, כי לעד יגן על נחלתו. ישקשק בעוז, יהלום כנפיים, יציק חזה אדום, ירקע ברגליים. לכל מי שיחפוץ או רק יעז, אל כן משפחתו להתקרב. ועל כך אריסטו אז קבע, כי אין שני אדומי חזה דרים יחדיו על שיח אחד. למה תשאלו? מפאת הקנאה.